אנחנו רואים את המגמה העולמית וגם בשוק פה בישראל, שהגורמים העסקיים בארגון דוחפים חזק להוסיף ולהגדיל הכנסות מלקוחות קיימים. השיווק מקבל הרבה מאוד תקציבים ומחפש פתרונות לתקשורת טובה יותר עם הלקוח, ודוקומושן ופריפורם נותנים להם את הפתרון האידיאלי בכל מה שקשור לתקשורת יעילה יותר על גבי הערוץ התפעולי הקיים ממילא עם הלקוחות הקיימים. כמעט בכל ארגון יש תקשורת תפעולית שוטפת יומיומית עם הלקוחות, שהוא בדרך כלל מנוצל, הערוץ הזה מנוצל לצרכים תפעוליים בלבד. בשנים האחרונות אנחנו רואים שארגונים מנצלים יותר ויותר את הערוץ הזה לצורך העברת מסרים, אפסל, קרוסל, והצעת ערך רלוונטית ללקוח. אנחנו צופים ששנת 2015 תסתיים בצורה יפה מאוד, ו-2016 אפילו עוד יותר, לפי מה שאנחנו כבר חווים בימים האלה. עשרות אלפים של עובדים מזדהים מול המדפסת עם הכרטיס האישי ומוצאים את ההדפסות, הם לא יודעים שהפתרון בתוך המדפסת הוא של אוטופונט. אוטופונט מפתחת, משווקת ומטמיעה פתרונות של הדפסה, החל מפתרונות של צ'קים, ברקודים, סריקה חכמה, מרכזי הדפסה חכמים, את הקודים הסודיים ופתרונות שקשורים לפלט חכם ושיווקי לארגונים במשק הישראלי. אני יכול רק לספר לכם שבהווה אנחנו כבר בענן אצל אורן, ואנחנו נראה עוד עננים, אני מתאר לעצמי, בהמשך. אז קודם כל, תודה רבה לכם שבאתם לחגוג איתנו. אוטופונט חוותה גידול משמעותי בשנת 2015 של כ-25%, ואנחנו צפויים לגדול גם ב-2016 ולהיכנס לתחומים חדשים, שאני חושב שהמגמה של כל שוק ההדפסה היא לכיוון העננים למעלה, ואנחנו בהחלט מכוונים לשם, ואני מניח שתראו אותנו בעתיד שם.